יהודה ושומרון, זה היה לב ליבו של המאבק שלו. היה חשוב לו שתהיה אוניברסיטה מאוד גדולה, מאוד חזקה ומאוד ציונית. Jacques comes from a long tradition of Zionists who could speak to people, who could convince people, who could tell them the importance in their lives of supporting and hopefully living in the land of Israel. הוא היה המנהיג הציוני של הקהילה היהודית בצרפת במשך עשרות שנים. הוא תמיד היה המגדלור של הקהילה. כל הזמן כשיהודים היו בסכנה בצרפת ובאירופה, הוא היה בקו הראשון כדי להגן את היהודים. הוא אמר לנו להרים את הראש. אבא היה אומר תמיד את המשפט של זאב ז'בוטינסקי: אנחנו צריכים לחסל את הגלות או שהגלות תחסל אותנו. כל הזמן ידע שהעתיד שלנו צריך להיות רק בארץ ישראל. Jacques was a loyal person to the land of Israel and did what he could to sensitize French audiences to being in love with Israel and the land of Israel. הארכיאולוגיה הייתה מאוד חשובה לו. אם עכשיו אנחנו חופכים באסיה, באפריקה, בארצות הברית, בצרפת, אנחנו לא נמצא שום הוכחה שיהודים היו שם. אבל אם אנחנו חופכים בארץ ישראל, אנחנו נראה הוכחה חד משמעית שזה היה המדינה שלנו. אזור יהודה ושומרון זה הליבה של ארץ ישראל הקדומה. אנחנו מבצעים פה מדע, וזה מדע מאוד מאוד חשוב לכל הקהילה המדעית שעוסקת בארכיאולוגיה וההיסטוריה של האזור הזה. אנחנו עובדים על מגוון רחב של נושאים שלא רגילים למצוא באוניברסיטאות אחרות, במכונים אחרים לארכיאולוגיה. כשאתה חופר, פתאום אתה מוצא מבנה עם כלים שבדיוק מתוארים במשנה או בתנ"ך, זה נותן לך הבנה הרבה יותר מוחשית של כל המקורות ההיסטוריים. בשבילי ארכיאולוגיה זה להביא לעולם אינדיקציות, אינפורמציות שאף פעם לא ידענו מאהבה. ההרגשה שאנחנו נוגעים בעבר, אי אפשר להשוות את זה לשום דבר בעולם. היום אנחנו מפוזרים ברחבי הקמפוס, והמחסנים שלנו מפוזרים בכל רחבי האוניברסיטה. יש לנו מחולות, יש לנו קרוונים שאנחנו עובדים מתוכם. זה לא משדר טוב כשאנחנו עובדים מתוך מחולות ומתוך קרוונים, גם מבחינה מדעית. אנחנו אוספים כמויות עצומות של ממצאים, עשרות אלפים בכל חפירה, וזה דורש מחסנים גדולים מאוד, מעבדות של שחזור כלי החרס, צילום, טיפול בממצאים שונים, שימור, שחזור, וזה דורש כמובן מבנה שבו מרוכזים כולם. זה משנה את כל התמונה של המחקר ושל הלימודים. כדי שנוכל לייצר שיתופי פעולה, אנחנו חייבים מבנה ייעודי לדבר הזה. Jacques Couffert died long before his time. Once he died, we began to think, what can we do to pay back Jacques Couffert for all the good work he did for the Jewish people? אנחנו החלטנו להנציח את זכרו באוניברסיטת אריאל עם הקמת הפקולטה לארכיאולוגיה ולימודי ארץ ישראל. שילוב של מבנה חדש הוא קריטי כדי להוביל אותנו להיות אחד המכונים המובילים בארכיאולוגיה של ארץ ישראל בעולם כולו. אני מקווה שיעזרו לנו באמת להרים את המכון הזה ולהביא אותו למקום שהוא צריך להיות. We are a Jewish university, we are a Zionist university, similar to the way Jacques believed, we believe. אבא תמיד חלם בגדול והגשים בגדול. אני מקווה שאנחנו גם כן נצליח לא רק לחלום, אלא גם להגשים את החלומות האלה ולהקים את הפקולטה הזאת.